לפני שלושה שבועות הם רצו כבר לפטר את ניסן יחזקאל, בסוף החליטו לזרום באיזשהו מקום, המקום הזה לא שומע. דוד גומז תומך בהתקפה, יש לו את זה בחלק ההגנתי, חלש מאוד. דיברנו על אכזבה מרפולה, אני אומר לכם הרבה מאוד שינויים צפויים כאן בפועל. הם רצו כבר לפטר את ניסן יחזקאל, בסוף החליטו לזרום באיזשהו מקום, המקום הזה לא שומע. מרים את הכדור לרחבה, כדור חזק, הגנת הכדור.